לשטח בנוי, יש לנו שעה לצאת מצד שני. זה לא אמור להיות מסובך, אנחנו רק מנקים את השאריות. יש שם בית מלון שנקרא סנטרופה. עד סנטרופה זה טיול שנתי. יוני 1982, היום הראשון למלחמה. אני מוצא את עצמי בטנק עם שלושה אנשים שאני לא מכיר. אני מוצא את עצמי בעולם שאין לי מושג איך נכנסתי לתוכו. איך קוראים לך? שמוליק. שמוליק, אל תחזיר אותי. ואיך אני יוצא ממנו. נכון? אחת על המצב. אם אתה תישאר לעמוד שם אתה תמות. זה לא מניע לי, שום דבר לא עובר, זה לא מניע. תורים עלינו. אפשר לנהל מלחמה בפינופת הזאת.